اليوم عشان بتسد خامس سعير بتسعد خامس سيدة ايدوم اير ايسر عشا افشا ما يمناتف بخلنون ير اي ما امر نفلا لفنش نتان اخر بخوت التورا لعم اسرائيل ما عصا لمي هلاخ هلاخ لمين لسعير لعم المعود لأدوم أخر كاك كام لخولم لما יפה מאוד, זה הפשט, זה הפשט, נכון, שלא בוא בטורניה ויגידו, אתה נתת להם, היית נותן לנו, גם אנחנו היינו עושים לצלך, מה עשה בורי העולם? לא הסכימו, שאלו מה כתוב, מה כתוב, מה זה, מה זה, אנחנו ישר אמרנו, נעשה ונשאר, לא רצינו, מה פתאום, אני אין לי שם, יש שני שרים מפורסמים, אחד נקרא סמאל, והשני נקרא רהב. סמאל. לכן אני מפריד. לכן אני מפריד. יש עוד עניין שבלימוד, שאתה לומד, אפילו שם השם אתה מזכיר. על כל פנים, אלה שני שרים מפורסמים. האחד, הראשון שהזכרנו, הוא של עשיו, ורהב הוא השני של מי? של ישמעאל. אז עכשיו נלמד כמה שאפשר בזריזות, אבל נתמצת את המהלך לפני כן. הוא בא ואומר, זה לא רק הוא הלך אצלם, אצל השרים האלה, כדי להציע להם את התורה הקדושה. ומה שנאמר, שכאילו הם יסרבו, ואז לא תהיה חנאה, וממילא לא יוכלו להציק לישראל. אומר הזוהר, זה לא רק שהוא עשה את זה בשביל הקנאה הזאת ושלא יצאו לישראל, אלא השרים האלה וכן כל האחרים, הממונים, התחננו לפני בורא עולם, שייתן את התורה לישראל. כל אחד בפני עצמו. ולא רק התחננו, אלא כל אחד דאג והביא מתנות מיוחדות, כדי להעביר, כדי שיסכימו לקבל אותה. כמו שנאמר, לקחת המתנות באדם. המדרש, אם אתם זוכרים שאנחנו לומדים, שאלה משה רבנו למען. אומר, תראו, הלכה, עשיו שונא ליעקב, לא יעזור כלום. כלום לא יעזור. מה שלא תעשה איתם, ועזור מאומה, ואשר ושח על כל מי שמבין את הדבר הזה ונוהג בהתאם. הוא אומר, הם הבינו שיש בעיה רצינית בלקיים את התורה. ואז מה הבינו? שאם הוא ייתן אותה לישראל, לא יקיימו אותה ויענישו אותה. ויהיה להם נחת רוח. כלומר, הם לא התחננו לבורא עולם כדי לתת את התורה לעם ישראל, כאילו מתוך אינטרס שלהם בלבד לעניין, אלא גם אינטרס שלה להזיק לישראל. וזאת המטרה והמגמה שלהם. המאמר הוא ארוך, אבל בעזרת השם נזכה נלמד אותו, זה טוב, והשם יעזור דבר כבוד שמו. פתח הוא ינוחה ואמר, העלם, כן, ינוחה. כתיב, השם בצדך מסעיר וצעדך מסעדי אדום, ארץ רעשיו, שמיים נטפו וכו'. בשעת הדיבה הקודשה ברוך הוא למאה בורת על ישראל, אז אל תזמין לו לבני עשיו ולא קיבלוה. כשרצח לבחור את התורה לישראל, הזמין את בני עשיו, אמר להם, בואו קחו את התורה, לא רצו לקבל אותה. כבעיתה, השם מסיני בא, וזרח מסעיר, למו, הופיע מהר פרן ואתה מריב ובוד קודש וכו'. דלה באו לקבלה. אז מה עשה? אלה מי?
בני עשיו. מה עשה? אז על לבני ישמעאל. הלך אצל בני ישמעאל. ולא באו לקבלה גם הם, דכתיב, הופיע מהר פרן. כיוון דלה הבאי, עד אלון לישראל. כיוון שהם לא רצו, חזר לישראל. אחי תנינן, השתה את לשאלה. ותנינן דלת חטאה, כתברנש מדכדך דיוקין דאורייתא, וישאל שאלתו אל הנהרה מלהוי. הרי שמה לא רצו? הרי אין בעיה אם יש להם איזה קושי או איזשהו עניין. אז אין איסור לשאול, לדעת, להבין, לחקור, לדרוש. אין איסור כזה. אז מה פתאום הם לא רוצים לחבל אותה? מה קרה? הלכרה לא הייתה שבה, ואית לשאלה. חוד שברי חוקת עזה לשעיר. כשהלך לשעיר, חוד ברוך הוא שואל הזוהר, למה נביא אדלון התגלה? לאיזה נביא שלהם הוא התגלה? וחד עזה לפרן, כשהלך לפרן, למה נביא אדלון התגלה? לאיזה נביא שלהם התגלה? כלומר, גם כשהלך לשעיר, גם כשהלך לישמעאל, אדום וישמעאל, כשהלך עליהם, אז שואל הזוהר, לאיזה נביא שלהם התגלה? איתם עד יתגלה לכולהו, כלומר לכולם, להשכחן לעלמין, לא ראינו דבר כזה לעולם. בר לישראל בלחודיו ועל ידע די משה. לא ראינו שכאילו הלך ויעביר אותם למישהו כדי שיעביר וכולי, חוץ מישראל, לבדם. ישראל, על ידי מי? על ידי משה. ותועוד, דאחם מבית חרא למימר. אם כן, מה כתוב בפסוק עצמו? השם מסיני בא, וזרח מסעיר. אז מה קשה פה? למה היה לו לומר? מה אתה אומר? הרי הוא הלך עליהם. אז מה זה השם מסיני בא? מה היה לו לומר? השם מסיני בא, וזרח מסעיר. זרח לסעיר. הלך גם לשם. הופיע מהר פרן. אלא הלך להר פרן. כל זה כך היה צריך להגיד. ומה אחי, ותו, ואחי מבית קרא למימר, מה צריך להגיד? השם לסיני בא, וזרח לסעיר למו, הופיע להר פרן, ולא מהר פרן. אז מה הוא מסעיר למו? או מהר פרן? כולה אית למינדאו להסתכל לה. ושאלנה ולא שמענה ולא ידענה. זאת אומרת, שאלנו את השאלה הזאת, והייתה לנו, היה לנו קושי בשאלה, בדבר הזה, אבל לא ידענו ולא שמענו שום תשובה על הדבר, עד מתי קדעת רבי שמעון. עד שבא רבי שמעון, נפגשו עם רבי שמעון, ואז שאלה מלאקי מתחדמין, אמר לו רבי שמעון, השאלתה התאמרת, הרי השאלה הזאת כבר נאמרה, השם מסיני בא, כדאית, הנה אנוכי בא אליך, בעה בענן, לא כתוב לעב, מסיני בא והתגלה עליו, כלומר הוא בא אמנם מסיני, ואז הוא נגלה עליהם, לכן לא כתוב לסיני בא, וזרח מסעיר למו, ממי דאמרו בני סעיר, דלה בעל לקבלה, מעין ארלן לישראל, מוסיף עליו נאורה וחביבי סבים. זאת אומרת, שהלך עליהם גם לסיני, גם לסעיר, גם לישמעאל, גם לעשיו, ולא קיבלו. אומר הזוהר, לשיטת רבי שמעון, יש עוד תוספת של הערה לישראל בגלל הסירוב שלהם. הלך לסעיר, הלך להר פרן, בא אצל אדום, בא אצל ישמעאל, בא אצל עשיו, בא אצל כולם. כל אחד שסירב לקבל, הוסיף הערה בזה שהלך הקדוש ברוך הוא אחר כך לתת אותה לישראל. לכן כתוב הוסיף עליי הוא נהורה הערה וחביבו סגי, כלומר עוד חביבות יתרה בזה שנתן הקדוש ברוך הוא את התורה לישראל. ופכי הופיע בנהר לישראל מהר פרן, ממה ידמרו בני פרן דלה בעל לקבלה, שלא רצו לקבל אותה, מהי הוסיף לישראל חביבו נראו יותר כתחיון, זאת אומרת הוסיף להם עוד הערה ועוד חביבות, קדמו שנצרח יותר ממה שהיה אם לא היה הולך עליהם. ומה ידי שאלת על ידה למה נתגלה עליו? מה ששאלת
על ידי מי הוא נגלה? למי הוא מסר אותה? על ידי מי? מי? הלך למשל לעשיו. אז למי הוא מסר אותה כדי שיעביר להם? רזה אלה איו, והתגלה מילה על ידך, אורייתא נפחת, מרזה אלה דרשא קדישא דמלכא סתימה, כד, מתי תרבה דרועה סמלה, חמה קודשה ברכו בית רועה דמבישה, דאבו מתרבה מתאמן, אמר, יסליח לי בררה, ולבנה דרועדה, דאילי תומך, אהו דמבישה, יפגין כולה, אבל יצטריך לבררה מהאחר, כל פרימו, אז מה עבד? קרא לסמן, ואתה קמה, אמר לי, תבעי אורי את הדילי, תרצה אותה, אמר, מה כתיב בה? נגיע עכשיו לקטע הזה של מה שהזכרתם קודם, כאילו חוקרים ודורשים, דליק חודשה בריחו, לאתה תצטריך ואמר לי, דילג על העניינים, אבל הגיע למה? ללא תרצח. אמר להם, כתוב בה לא תרצח. אמר, חס ושלום, זה שרו של מי? של עשב. אמר, חס ושלום, הוראית דה דילכי ודילכתי. אמרנו, התורה היא שלך ושלך תישאר. אנחנו לא רוצים אותה. למה? יכולים בלי... לא יכולים. ולכן, אמר לו, תישאר היא שלך, והיא תישאר שלך, אין לנו צורך בה. לא בעין הוראית אותה, לא רוצים אותה. ואתיב, והתחנך חמה. זה לא רק אמר לו שהוא לא רוצה. הוא חזר, והתחנן לפני הקדוש ברוך הוא. השר הזה, של עשב. מה התחנן לו? ואמר, מה רדע על מה? ריבון העולם. יאת יהיב. יאתה לי, אם אתה נותן לי אותה, מה יקרה? שלטון הדלי, תעבר. כל השלטון שלי, כל הממשלה שלי, תעבור מן העולם. כי כל התכלית שלו, ששרו של עשב, מלחמות, רצח. מלחמות, רצח, אבדון, ועל זה הדרך. אז הוא התחנן לבורי עולם, אמר לו, אתה לא יכול לתת לי אותה. אני לא יכול לשאול את עצמי לקבל אותה. כי כל המהות של הקיום שלו, נמצאת בזה. ולכן, התחנן אליו לבורי עולם, שלא ייתן לו, שיקח אותה. שלך היא, משלך תישאר. הרי, שלטן הדלי, על קטולה, אם הוא, על כחבד עם האדים. הרי השלטון שלי, על מה הוא? על רציחה. על איזה כוכב? שיש לו כוכב המאדים. מה מסמל המאדים? דם. דם. רצח. וכו'. אם כן, כולה יתבטל מעל מה הוא קרבן ליון. זהו, הכל ילך לכפרת עוונות, ולא יהיו לו מלחמות, ולא יהיה שום דבר, ולכן לא תהיה לו זכות קיום. ריבונו של עולם, אמר לו, נקות לך, הורית הדילה. תשמור לך את התורה שלך לעצמך. תשמור אותה. תראו מה הוא אומר לו. ולא יהיה חולקה באחסנה לי. ולא יהיה לי בתורה שום חלק ושום נחלה, לא צריך. אמנם, הנה חכמך, אם טוב לך, לפניך, תראו מה מציע לו, הרשע הזה. אומר לו, הנה העם בני יעקב, להם ראויה תורתך. לך תן להם אותה. אומר הזוהר, ואיו חשיב, ליד אל התורה אמר עליו, שכאילו מה הוא חשב? שאמר עליהם רכילות, על ישראל. ולכן כתוב, וזרח משעיר למו, משעיר ממש יצא, מה זה וזרח? מה זה ריח? האור, שמש. יצא משעיר, האור המיוחד הזה, שבא כיתר על האור הרגיל שרצה וברכו לתת לישראל, ונותנו להם את התורה. לכן כתוב, וזרח משעיר, למה? משעיר ממש יצא אור לישראל. והוא, השר הזה שלהם, חשב בוודאי, תראו את המחשבה שלו. אבנו את יעקב יקבלו דן, יתעברו מעלמה ולא שלטין לעלמין. אם יקבלו בן יעקב את התורה, יעברו מן העולם ולא יכלו לשלוט בעולם. ישיב לו הקדוש ברוך הוא ואמר, אמר לו בורא עולם, הרי אתה בכור,
אז אתה צריך לקבל אותה. מה ענה לו? אמר לו, לא קרי בכורת הדילי, אין לי עוד את הבכורה. כי נמכרה לי יעקב. ואני הייתי מורה לו עליה, אמר לו, כיוון שאין אתה חפץ שיהיה לך בה חלק ונחלה, התעבר מנה בכולה. אמר לו, הקדוש ברוך הוא, תתרחק ממנה לגמרי. שום דבר, כלום בעיני של התורה. לכן גם אסור היום ללמד את הגוי, אסור ללמד אותו תורה. אז מה ענה לו? יאות, טוב הדבר. בסדר גמור, אני מקבל את זה. ובלבד שלא יהיה מצב שיאלץ לתת לו אותה ואז יעבור מן העולם. אמר לו, כיוון שכן, בורא העולם עכשיו אומר לו, אתה יודע מה? אתה לא רוצה בחלק ונחלה, ואתה ממליץ לתת אותה לבני יעקב כי הם ראויים, והיא ראויה להם. אתה יודע מה תעשה? תראו מה אומר הזוהר. הואיל בך, חב לי עיתה, החבין תקבלו לה, בני יעקב. דעת, אמר. אם אני אלך לבני יעקב, אז אולי גם הם לא ירצו אותה כמו שאתה לא רוצה אותה. אז תן לי עצה. מה אתה מציע לי? מי אומר לו את זה? בורא עולם. אומר לו, תן לי איזה עצה. מה להגיד להם כדי שיסכימו לקבל אותה? אמר לו, ריבונו של עולם, נצטרך לשחד אלון. צריך לשחד אותם. אמר לו, איך תשחד אותם? שימו לב מה הוא מציע לו. טול נאורה מנהרו דילי, דשמיה ואב עליו כח מן הערה שלי, מן האור שלי, שהארת עליי ונתת לי בזה כוח בשמיים, ותן להם. זאת אומרת, זה לא רק שהוא מבטר. זה לא רק שהוא מסכים לתת אותה לבני יעקב, אלא עוד הוא מוכן לוותר מההערה שיש לו מאת השם יתברך בשמיים, ויוסיף אותה לישראל. עד כדי כך. אז זה השחד למעשה שהוא אומר לו. ובזה יקבלו אותה. זה למעשה השחד. והנה, כוח שלי יהיה לראשונה. מה עשה בורא העולם? אפשית מן נעירו דחפה עליה, ויבלי למי אבלון לישראל. הוריד ממנו את האור שחופף עליו, ולקח אותו כדי לתת אותו למי? לישראל. וזהו שכתוב. מה כתוב בפסוק? אתם זוכרים? וזרח משעיר למו. הזריחה הזאת, הזרח הזה, מה זה? זה אותו האור, שהוציא מכוח האור שלו, של שרו, של עשיו, כדי להעביר אותו לישראל. אז אם כן, מה כתוב שם? וזרח משעיר למו. מה זה משעיר? זהו עצמו. השר עצמו. שכתוב, ונשא שעיר עליו למו לישראל. כן. כיוון שהעביר דם הרע מזרוע השמאלית, חזר לזרוע הימנית. ראה בה גם כן שנצטרך לנקותה מן דם הרע שבזרוע ההיא. מה זאת אומרת? לוקח את הדם הרע מהשמאלית. רוצה לראות אותו לימנית, וצריך לנקות את אותו אדם הרע כדי להעביר. אז מה עשה? קרא לרב. מי זה? שרו שיש מה. זה השר השני. והוא נקרא, אמרנו רב, נכון? הוא שרו של ישמעאל. אז הוא קרא לו, אמר לו, תבעי התורה את הדילי, תרצה את התורה שלי? אמר לו, מה כתוב בה? דילג לו. ואמר לו, לא תנאף. אמר, אוי לי, אם ירושה זו ינחיל לי הקדוש ברוך הוא, מה הכוונה, איזה ירושה? התורה, נכון? אם ינחיל לי את התורה, ובתורה מה כתוב? לא תנאף. וכל הקיום שלו, הוא דילג על כל העניינים, בגלל לא תנאף. הוא דילג על הכל. והלך לו דווקא לזה. אז עכשיו אמר לו, ירושה היא, ירושה רעה. שתתבטל על ידי הירושה הזאת, כל הממשלה שלו. כלומר, למעשה לא יהיה לו שום זכות קיום. כי כל המהות שלו, כל הקיום שלו, באים לביטוי במה, בעניין של הנאוף. אומר, דעה ברכת הדמיה, נתילנה. ברכת דגי הים, שנאמר, כתוב שם פירו ומילאו את הארץ וכיבשוה.
אז אומר, הנה, ברכתי אותו, והפרנתי אותו, והרבנתי אותו, וכתוב אחר כך, והוא יהיה פרא אדם. מה עשה הרב הזה? גם הוא, כמו הקודם, התחיל להתחנן לפני בורא עולם. התחנן אליו. אומר לו, מראה על מה? ריבון העולם. שני בנים יצאנו מאברהם. יצחק, ישמעאל ויצחק, נכון? הנה בניו של יצחק. מי אלה? יעקב, כן? תן להם את התורה, ולהם היא ראויה. כלומר, עכשיו הוא מתחנן, הוא לא מבקש. הוא אומר, ריבונו של עולם, שני בנים אנחנו, נכון? הבנים של יצחק, הבן השני, הם ראויים. לך תן להם, זאת אומרת, הוא גם מודה, וגם מבטר, וגם מתחנן שיעביר להם. אמר לו, אינני יכול. למה? כי מי ישמעאל? מי הבכור? ישמעאל או יצחק? ישמעאל. אמר לו, אני לא יכול לתת להם, כי אתה הבכור. אוקיי. נכון, כל אחד הוא בכור לאמו, אבל הגדול, הראשון, זהו. ולך היא ראויה. תקע אותו. אצל יעקב, עוד יש בחירה של הבכורה, איכשהו. אבל כאן, יש מהם שצריך, יודעים הכל. יודעים הכל. מי שלמד את זה. יודעים הכל. ומי שעושה ויודע ולא רוצה לדאוג רק לעצמו ושהוא יהיה נהנתן וכו', הוא עושה הכל לטובת ישראל. אמר לו, אתה בכל חי ראויה. מה עושה? מתחנן אליו. אמר לו, בכורתי תהיה שלו. אני מוותר עליה. ועוד, ואור זה שאני ירשתי בשביל הבכורה, קח ממני ותן להם. כלומר, בגלל שהוא הבכור, הוא ירש אור נוסף מהרגיל, על פני אחיו, אמר לו, אני מוותר גם עליו, ולך תן לו אותו. עשה כן. ולכן כתוב, הופיעה מהר פרה. מעניין. איך כתוב אצל הראשון? אתם זוכרים? וזרח משעיר. ואילו כאן מה כתוב? וזרח, הוסיף לו אור משלו, נכון? ויתר. עכשיו כתוב, הופיע. בראשון וזרח. בשני הופיע. מה ההבדל? למה אצל רב הופיע? אלא שלקח אורו שנפשט מן הראשון. שהוא כוח החרב והריגה, אתם זוכרים? אמר לו, לא תרצח. לקח את אותו כוח. שיוכלו להרוג חיה במיטה ולהרוג במלחמה כראוי. לכן כתוב באשר חרב גאוותיך. אז עכשיו מה הוא לקח? איזה מתנות? מהראשון מה לקח? משניהם לקח אור. זה האור שהוסיף לו ולקח האור השני מהאור של הבכורה. נכון? אבל יש כמה עניינים. יש עניין ראשון שהוא אי קבלה. אי הסכמה לקבל. השני, שהוא ויתר משלו האור לטובת ישראל. ולא רק זה, הוא גם מתחנן, שניהם מתחננים לבורא עולם שיעביר להם. אז אחרי כל זה, איזה טרוניה עוד יכולה להיות להם? וכיוון שלקח אלו המתנות עבור ישראל מאותם מסרים ומושלים, הלך וקרא להם. למי? לכל רביבות קודש הממונים על שאר האומות. זאת אומרת, בהתחלה הלך לגדולים האלה ענקים. כן? הסמך מהם. הראשון, הרהב. השני, אלה הענקים ביותר. ואחר כך, גם הלך לכל יתר הממונים על כל יתר אומות העולם. וגם ביקש מהם שיקבלו את התורה, וגם הם ענו לו, כמו הראשונים, מה אמרו לו? מכולם. להם הוא אמר, לא תנף, לא תרצח. ומכולם קיבל ולקח מתנות ליתנם לישראל. אז אור הקדוש אומר משל על זה, וזה הוא מסכם. הוא עושה משל על רופא, רופא חכם. והיה לו בן, היה לו בקבוק,
של סם חיים, רצה לתת אותו לבן שלו. והיה לו מלא עבדים וכל מיני שפחות וכל מיני שהם משמשים אותו וכו'. הבין שאם ייתן אותו לבן שלו, מה יעשו? יקנעו. ואז התנכלו לו. היה חכם. מה עשה? לקח בקבוק אחר. מילא בו את סם החיים. ונתן לו למעלה קצת סם המוות. ככה טיפה. קרא לכולם. אמר להם, תתעמו, ואם אתם רוצים תגידו לי. והראשון טועם, עומד למות. כולם רואים, ירצו לטעום? לא ירצו לטעום. ואז אמר להם, טוב, אז למי ניתן? אז כולם אומרים לו, תן אותו לבן שלך. לקח את זה, ונתן אותו לבן שלך. עכשיו, כל זה עשה בחוכמה. מי זה הרופא? בורא העולם. ומי אלה העבדים, השפחות? אומות העולם. אז אם כן, הוא עשה בקדוש ברוך הוא, כתחילה רצה לתת לנו את התורה. ודאי, בלי קשר עליהם. רק כדי שחס ושלום לא תהיה טירוניה להם כלפינו, לכן מה עשה? כמו אותו רופא. הוא בא והציע להם, לא תרצח, לא תנאף. רק דבר אחד אמר להם, דילג, ככה לשון הזאת, דילג על הכל. ואמר להם רק דבר אחד, ולא הסכימו לקבל. וגם נתנו מתנות, וגם ויתור. לכן, אחרי כל הפעולה הזאת, לא תהיה להם שום טירוניה כלפי עם ישראל.